אחרי אינספור עבודות, מסורות לו משהו, החלטתי שצריך לעשות מהלך. לא יודע, אולי פרזנטור, אולי איזה, לא יודע, משהו פנומנל באמת. ואני החלטתי, ואני הולך להיות סוכן נדלן. יצאתי לפגוש את רון לנצמנים, מהמובילים בארץ בתחום. כתב ספר, עשה מהלכים, יש לו סוכנות רצינית. בקיצור, המקרגור של הסוכני נדלן. לנצמנים, חביבי! שלום, אתה מקריגור של נדלנים. שלום, שלום, שלום. מה נשמע? אתה רוצה אני אפור אותך לסוכן נדלן כמו שצריך? כן. טוב מאוד, אז וניה, דבר ראשון, אין שני לראש של מישוני. הלוק שלך, אתה לא יכול לראות את זה, אביזיאנה. אביזיאנה? אוי! תוולשבניק, השתלח שתו לי! או, סבת נראה בן אדם. טוב, וניה, יש לי כל כך הרבה טיפים להביא לך. טוב מאוד, יש לי את הנוסחה להפוך כל אחד לסוכן נדלן מצליח. דבר ראשון, וניה, אתה צריך שיהיה לך משמעת עצמית ויכולת התחדה. דבר שני, כישורי מכירה ושיווק ומשא ומתן. ודבר שלישי, רב להצליח בתחום. אני צריך שאתה תאמין בעצמך. אני יודע שהתחום הזה הוא לא קל והוא לא מתאים לכל אחד. אוקיי. צריך לפתח ולהתאמן על כישורי המכירות שלך, על השיווק, על המשא ומתן, על שפת הגוף, להבין לקוחות. זה לא יהיה פשוט, וכשיגידו לך לא, אתה חייב להמשיך. אני אמשיך. אתה יכול לעשות את זה? אני מוכן. אתה יכול? אני מוכן. מוכן? אני מוכן. טוב מאוד, ואני. אני מוכן. יש לי הרגשה? אני מוכן. מה אתה אומר? יש לי הרגשה? אתה משתלם יפה מאוד במשרד שלנו. בלעדיות, שמלעדיות, אתה מדבר עם וניה. אתה בידיים טובות. חביב, יש גוש חלקה ויש תת חלקה. השטח עם הכי מאוד היום, הכל בסדר, שלום. וואה, זה נכס מוכן, 2%, הכל בסדר, אני אגיע לסך. 2% זה לא הרבה כספים, חביבי. אני עוד בא לקראתך, נשמה. נו, אז מה קומה שביעית אין מעלית? חביבה, תעשי ספורט, זה בסדר. אני רק בא לראות את הנכס, חביבי! חביבי, אני לא מתווך, אני סוכן לנצמני. כי הביזיאנה שלי? 10 דקות אצלך, שלום. חברים וחברות יקרים, נכנס נכס חם, חול זמן. צאו לדרך, תביאו קונים. אני חוזר לשחק עם בבושקה שלי. חברים אומרים לי וניה. Будешь перейти в куси. Ставили виски веган мира, гамбола вехаси. А хайба территория, вецари харбе маза. Велахена не катаси, ширпизмон филан. Халибу! А шабрак лакути! Хочу лагить шампу, она компания. תודה רבה חברים, אני רוצה קודם כל במעמד הזה להגיד תודה לאוריי שהובילו אותי עד הלום. זה בכלל הבית של סבתא בבולה, ביקשה שנמכור לו אותו.